נציב יום, מטל בת סוזי, שהניתוח לעקירת שן הבינה יעבור בקלות ובהצלחה ללא כאבים וסיבוכים, החלמה מהירה ורפואה שלמה. פלא ופלא, אות תו, יש פה מאלף עד תו, נושאים מעורבים בכל מיני עניינים שכולם הפלא ופלא. אז אנחנו מתחילים מהאות תו היום. תאווה. תאוות עריות קשורה ברוחו של אדם שנים רבות לאחר המוות. כך מבואר בחכמים זיכרונם וברכה במקומות רבים. ובספר אוצר אגרות קודש מכתב סמך ג' מובא בעל אוב שהוא מעלה את רוח המת, הוא מעלה אותו בזכורו בעבר שהוא זכר. היינו שאפילו במותו עדיין לא פקע כל רוחו מהגוף, מפני שהחמדה קשרה היטב, הדק את רוחו, עד שבקושי ובשנים רבות תתפרד החבילה. אדם שראה אישה יפה, ועלה רוק בפיו מחמת גירוי ותאווה, לא יבלע רוק זה, אלא מיד יפלטנו החוצה, וינצל מהעבירה. כך כתב החידה בספרו כיסא רחמים בשם גבורי הארי. מקור דבריו באבות דרבי נתן פרק תז. שם מסופר על רבי עקיבא שהלך לרומי, והגמון אחד שלח אליו שתי נשים יפות, רחצום וסחום וקשטום ככלות, והיו מתנפלות עליו כל הלילה, זאת אומרת חזור אצלי וזאת אומרת חזור אצלי. והיה יושב ביניהם ומרקק ולא פנה אליהן. סיבת הרקיקה הייתה על דברי החידה כדי להינצל מן העבירה. עצה נפלאה לביטול תאוות עריות, לצנן את עקבי הרגליים. כך כתב רבי יונתן אייבשיץ ביערות דבש חלק ב' עמוד סמך דלת. נודע כי כוח התאווה תלוי בעקבים, וכאשר יצונן העקב תיבטל התאווה. מסיבה זו נזהרים חסידים ואנשי מעשה לשכב על מיטתם בעקבים מגולים להחליש כוח התאווה. כך מבואר בספר מטבע של אברהם, אות ה' שין צדיק ב'. הרב מלילו בזקן, לא הבנים שלו, הקודם, רב מרדכי, עשרות שנים הוא היה יושן, אפילו בחורף הקר ביותר, עם רגליו, כפות רגליו, חוץ לסמיכה, שלא יראה קרי. אדם ששובר תאווה כלשהי, למרות שבשעת שבירת התאווה קיים צער, מכל מקום לאחר מכן תערב לנפשו ונהנה מזה מאוד, דהיינו מזה שהתגבר על יצרו. כך כתב הגאון בביאורו למשלי י"ג י"ט. כל אדם יש לו חמדה מיוחדת, ובאותו דבר שחמדתו ותאוותו גוברת ביותר, בדבר הזה עצמו הוא כלי מוכן לקבל ברכת השם, אם ישוב אל השם בכל לבבו. כך מובא בספר צדקת הצדיק, אות קוף פי אל. תאוות עריות מתגברת ביותר אצל אנשים טובי עין
ורצויים לבריות. אך אדם שהוא רע עין ולא נוח לבריות, אינו שטוף בתאווה זו. כך מבואר בספר תקנת השבין עין ג' ב'. בטבע בעל תאווה הוא טוב עין ואיש טוב לבריות. ומי שהוא רע עין אינו כל כך שטוף בזה. אפשר להבין את זה גם על פי שכל. תאומי צבייה. הצבייה יולדת על פי רוב תאומים. תאומי הצבייה נפשותם קשורות זה בזה. כי בהיעדר האחד יעדר גם השני. כך כתב בעל עץ יוסף מדרש שיר השירים ה' עוד ג'. תאומים. לתאומים יש מזל משותף, ולכן הם מרגישים זה את זה. אם לאחד טוב, גם לתאומו יהיה טוב. ואם לאחד רע, גם תאומו ירגיש רע. הסיבה לכך היא, לפי שהוא בר מזלו, ונבראו בשעה אחת. כך מבואר בספר עבודת ישראל בשבועות. לתאומים יש תכונה להיות דוברי אמת, אלא אם כן הם השחיתו את תכונתם. כך מבואר בספר חיי עולם הבא. בדרך כלל נשים בישניות יולדות תאומים. כך כתב על עץ יוסף במדרש רבה סמך תטווה. זאת הסיבה שרבקה ותמר ילדו תאומים, לפי שהן היו בישניות. רבקה נאמר ותיקח הצעיף ותתכס, ותמר נאמר ותכס בצעיף. בלדת תאומים צריך רחמי שמיים מרובים שיתקיימו שניהם. ועוד יותר, זקוקים לרחמי שמיים בלדת שני ילדים בתוך שנה. הסיבה לכך היא כי אין אלו מקרים רגילים, ויש לחשוש מפני עין רעה. כך כתב על ספר חסידים באות תשצב. סיבה נוספת בתאומים, כי כל תאומים דרכם להיות חלשים בטבע. כך כתב בעל כלי יקר, שמות א' ת'. תאנה. אין נקבת התאנה מוציאה תאנים עד שתקבל את הכוח המפרה מזכר התאנה. ישנה צירעה קטנה, אינה נראית לעין מרוב קוטנה, גדלה בתוך פרח הזכר, ועם גמר הבשלתו יוצאת הצירעה ממנו מכוסה באבקת פרחים זכריים, נכנסת לתוך פרח הנקבה, ומזה גדל פרי התאנה. על פי רוב הצירעה מתה בפרח הנקבה, משום כך דנו הפוסקים, האם צירעה זו נחשבת כשרץ האסור? להלכה, מכיוון שצירעה זו היא כה קטנה, עד שלא ניתן לראותה ללא מיקרוסקופ וכדומה, אינה נחשבת כשרץ האסור, וזה מובא במנחת שלמה סימן סמך ג' ושבט הלוי חלק זן סימן ב'. נוזל כמין חלב המופרש מפרי התאנה עם קציצתה מרפא יבלות, שחין, נגעים ושאר מחלות עור. כך מבואר בספר תפארת יונתן בראשית.
והנה, בחזקיה, ציווה הנביא לשום דבלה על המכה, כי תאנים חריפים, והאוכלם גופו מתחמם, שמוציא שחין ונגעים. אבל אם נותנם מבחוץ, הועיל והם חריפים, מוציאים הנגעים לחוץ. וכן מבואר ביערות דבש חלק ב' עמוד קס"ג. בעל חיים שהשתגע, אם יקשרוהו לעץ תנאים, תאנים, זה טעות בהדפסה. בעל חיים שהשתגע, אם יקשרוהו לעץ תאנים, יתרפא וישוב לקדמותו. כך כתב רבי שלמה אלקבץ בספרו איילת אהבי. זאת אולי הסיבה, כותב המהרש"ם בתכלת מרדכי בראשית אות כ"ה, שאדם וחווה תפרו לעצמם מלבוש מעץ התאנה, שכן על ידי חטאם נכנסה בהם רוח שטות, שאותה רצו לרפות על ידי עלי התאנה. תבל. ישנו מקום שנמצא בעומק האדמה מרחק 500 שנה מעולמנו, והוא נקרא תבל. מופיע באוצר המדרשים עמוד תקחו. מספרים, בתקופת שלמה המלך, השמדי שלף מתבל אדם בעל שני ראשים מבני קין. באדם הזה סיפר שגם בתבל יש בני אדם שחורשים וזורעים. ידוע שכדור הארץ הוא כגלידי בצל פנימה לעומק, ויש שבע ארצות זו תחת זו. תהילים. כל לב נשבר מכל סוג שהוא ומכל סיבה שהיא, ימצא מרגוע באמירת תהילים. מבואר כך בספר המידות, שער הדעת, פרק 15. המלך החסיד עליו השלום, דוד מלכנו, ייסד ספר תהילים שבו כל לב נשבר ימצא תחבושת. עד כי אין לך בקשה בעולם מהבקשות המזדמנות שלא תמצא מרגוע לנפשך כצלמה בדמותה בספר תהילים. כאילו מלבך אתה מוציא מילים כאלה. כל הדברים שבעולם, בכל מכל כל, הן הדברים הרוחניים והן הדברים הגשמיים, הכל נמצא ברש"י על ספר תהילים. כל הדברים שבעולם, בכל מכל כל, הן הדברים הרוחניים והן הגשמיים, הכל נמצא ברש"י על ספר תהילים. כך מבואר בספר אלף כתב או אלף כתב, אות ק"ג. הגרש, בנו של הגאון הקדוש מסוכצ'וב, סיפר שמר אביו מצווה מאוד ללמוד היטב ובהתמדה רש"י על תהילים, כי בו נמצא כל דבר שבעולם. וגם החילוק שיש ברן בין דורים, בין איסור חפצה לאיסור גברה, נמצא גם כן ברש"י תהילים. תואר הפנים.
אדם ששומר על השבת בקדושה ובטהרה, והגיע יום שבת, אור פניו משתנה. כך מבואר במדרש רבה בראשית י' ב'. ויברך אלוהים את יום השביעי, ברכו באור פניו של אדם. לא דומה אור פניו של אדם כל ימות השבת, הכוונה כל השבוע, כמו שהוא דומה בשבת. מקובל אצלנו כי רבי חיים מצ'רנוביץ, בעל באר מים חיים, לאחר שטבל במקווה לכבוד שבת, תואר פניו היה משתנה לחלוטין עד שהיה נדמה לאיש אחר. תולעים. אדם שמודע לאיסור החמור של אכילת תולעים הנמצאות בפירות וירקות, ומחליט בדעתו כי מוטב לו להיחנק באכילתו מלבלוע תולעת, מובטח לו שלא ייכשל לעולם באיסור זה, בשום אופן, אפילו לא באונס. כך כתב בעל שם משמואל, פרשת אמור, סוף תרעה, דף שינקפב, בשם בעל חידושי הרים. כל תולעת שאינה נראית בעין אדם, אלא על ידי זכוכית מגדלת וכדומה, בידוע שאין לה נקבים להכנסת והוצאת המזון. כך מבואר בספר בינת ישראל, בליקוטים. אותם התולעים הקטנים, שאי אפשר לראותם, אלא על ידי כלי ראות מיוחדים, המגדילים כל דבר אלפי פעמים, אין להם שום נקבים להכניס מזון ולהוציא. וכל חיותם היא באופן פלא. יש ציפור שהיא לא אוכלת ולא שותה, והיא חיה רק מהאוויר. הפלא ופלא. תולעים הנמצאות במקומות מסוימים, בתוך בגדים או בתוך רהיטים, ניתן להבריחם על ידי הנחת דם עוף במקום בו הם נמצאות. כך מבואר במסכת חולין פ"ה ב'. יש דבר נפלא פה שכתוב בעניין שריפה. אם יש שריפה וזורקים דם נידה, נכבד. תולעת ספרים. קבלה בידינו כי בכל ספרי התשבץ הפזורים בכל רחבי תבל, מעולם לא שלטה תולעת ספרים. בכל ספרי התשבץ בכל העולם. הסיבה לכך היא משום שהתשבץ הקפיד מאוד על כבודם של הספרים, לכן משמיים מדדו לו כמידתו וכיבדו את ספריו שלא יהיו מתולעים. קדוש ברוך הוא משלם מידה כנגד מידה. סיפרנו על אותה אישה שנהרגה בכניסה לבני ברק והקיפו אותה אלפים ולא נתנו למשטרה לקחת אותה לניתוח הגופה, ולא ידעו מי זאת עד שבא מישהו בסוף בגילה מי היא, וליוו אותה עד לבית הקברות פה ב-
בבני ברק, שזה עולה הון עתק ולא נותנים לכל אחד לקבר, וקברו אותה שמה, וליוו אותה בתהילים וזה וזה וזה, משהו, משהו, כאחד הגדולים. והתברר בסוף שבזמן השואה הייתה קוברת את הגופות של המתים שהפקירו אותה, ודאגה לקבורתם, אז דאגו שבסוף ימיה יקברו אותה פה אצל הצדיקים בבני ברק. בלוויה ענקית של אלפים. מידה כנגד מידה פועל אצל הקדוש ברוך הוא כל הזמן. איך שאתה, ככה תקבל. תולעת שמיר. בעת בניית בית המקדש הראשון, התחבט שלמה המלך כיצד לסטט את אבני המקדש. שערי בברזל אסור לסטטם. לא תניף עליהם ברזל. לבסוף יעצו לו חכמים שיעשה זאת על ידי תולעת שמיר שנבראה בששת ימי בראשית בערב שבת בין השמשות. הסגולה שלה, של התולעת, מניחים אותה על דבר קשה, מיד הוא נבקע. כך מופיע בסוטה ממחת בית. גם משה רבנו השתמש בתולעת השמיר לחקוק את שמות בני ישראל על אבני האפוד. אז יש אומרים שיש לה קרני לייזר. והאבנים הגדולות בירושלים והכל היו שמים ומוליכים אותה על זה וזה נבקע. בזמן בניית הבית היו צריכים להעביר חומרי בנייה ממקומות שונים בירושלים. פעמים הרים גבוהים הקשו את הגישה לירושלים. מה עשו? נטלו את תולעת השמיר, הניחוה על גבי התורנגול שצעד עמה בין שני הרים תלולים, ותוך כדי כך נשרה שמיר את ההרים לשניים, ואף סללה שביל ביניהם שדרכו הובילו את חומרי הבנייה לבית המקדש. תראו בגיטין סמך ח' ב' ובמפורשי. היום בכל העולם חוצבים בתוך ההרים שיהיה מנהרות. מביאים אלפים פועלים, חודשים, פעמים שנים. ופה עם תורנגול ותולעת סדרו את הכל. לא היה פעם מסעיות, מסחוב הבנים גדולות, לא היה זה. איך הם הסתדרו? איך הם הסתדרו? קדוש ברוך הוא יש לו אפילו בריות קטנות, תולעת קטנה שתעשה משה מסעית ומה ש... קונגו וכל מיני טרקטורים עושה בריאה קטנה שלה כזה. אם הוא רוצה, אם הוא רוצה צ'ק תדר את הכל. תומר דבורה, אדם שמקפיד להתחיל ולסיים את הספר תומר דבורה פעם אחת בכל שבוע, או לפחות פעם אחת בכל חודש, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. כך כתב השלה בהסכמתו לספר תומר דבורה, שנכתב על ידי הרמ"ק רבי משה קורדוברו הקדוש, סליחה, שהיה מריבותיו של הארי הקדוש. על 13 מידות של רחמים
ובוודאי שאם הרב נדבק תוך כדי לימודו בתוכן ומתהפך להיות מה שכתוב שם, ודאי שהוא בין העולם הבא. אדם שחלה במחלת הסרטן ילמד כל יום פסקה מתוך הספר תומר דבורה, או אחרים ילמדו והחולה ישמע ורפואתו קרובה לבוא. בדוק ומנוסה והועיל לאנשים רבים. כך אמר הרב משה הלברשטם בשם רבנו יואל מסתמר, בשם הדברי חיים מצנז. תוספת ישיבה. בעבר הייתה אישה ששימשה כראש ישיבה ומסרה שיעורים לתלמידיה המופלגים. על אישה זו מספר המהרש"ל בסימן כ"ט, אמו זקנתו הרבנית מרים תפסה ישיבה כמה שנים וישבה באוהל וילון, דהיינו מחיצה מפרידה בינה לבין התלמידים, ואמרה הלכה לפני בחורים מופלגים. ציפור התור. בניגוד לשאר בעלי החיים, טבעו של התור שהוא מתקשר אך ורק לבן זוגו, וגם לאחר מות בן זוגו אינו מזדבק לאחר. כך כתב בעל הטורים ויקרא י"ב ו'. מסיבה זו הוא כותב, בקורבן יולדת התורה הקדימה בן יונה לתור. זאת אומרת, היולדת צריכה להביא או בן יונה או תור. למה התורה מקדימה בן יונה לתור? בכל מקום מקדימה התורה תורים לבני יונה. חוץ מכאן, בקורבן יולדת. למה? לפי שאינו מביא אלא אחד. ואם ימצא יונה, התורה אומרת אל תיקח תור. למה? לפי שבן זוגו מתאבל עליו ואינו מזדווג לאחר. התורה דואגת שהתור לא יישאר לבד. בכל מקום כתוב בני תורים או בני יונה. בני תורים, אז זה שניים. אז אם אתה לקחת את השניים לקורבן, בסדר, לא נשאר אחד אלמן, מה שנקרא, שהוא מתייסר ולא מזדווג לאחר. אבל בקורבן יולדת מביאים רק תור אחד. ואז השני יישאר אלמן, מה שנקרא. התורה חומלת עליו. אז היא אומרת, אם תשיג בן יונה, אז עדיף תקדים בן יונה ולא תור. שמעתם? תורה, כל החוכמות שבעולם, ללא יוצא מן הכלל, גנוזות בתורה. כך מבואר בראשון לציון משלי דיבור המתחיל או יאמר כי. המתייגע בתורה יטעם כצפיחית בדבש. יעקב, לך הביתה. ומבינתו בתורה יכול לדע כל נעלם. דכל מה שיש בעולם, בכל החוכמות המושכלות, כולם בתורה הם.
אז אתם רואים, הרי התורה זה הכלי שברא איתו הקדוש ברוך הוא את העולם, הסתכל באורייתא וברא עלמא. שמותם של כל בני האדם עלי אדמות שהיו בעבר, הקיימים בהווה ושיהיו בעתיד, כולם ללא יוצא מן הכלל רשומים בתורה. ולא רק שם בלבד, אלא גם מהותו ועניינו. זאת אומרת, אוריאל, הכל כתוב עליך. כל ענייניך שהיו, הווים ויהיו, במהותך, הכל כתוב. כך מבואר בספר ערבי נחל, בראשית בשם הרמב"ן. ואנחנו אומרים, ועל ספריך כולם יכתבו. דהיינו, בספר תורה כולם הם כתובים. וזה דבר פלא שעשה השם יתברך, שריבוי אנשים כל כך יהיה, כל אחד בתורה במהותו ועניינו. ביליונים של ביליונים של ביליונים של ביליונים של ביליונים של ביליונים שהיו בעולם, כולם כתובים בשמותם עם מהותם וענייניהם לפרטי פרטים. וזה מעשה האלוהים באחד מנפלאותיו ונוראותיו. ובספר הפלא ופלא מקובצים הרבה פלאים, כמו ששמענו בינתיים. התורה ספוגה בדמו של אדם מישראל עוד בטרם החל ללומדה. כך מבואר בספר דעת שלום עמוד קטז. והוא הוסיף, פילוסוף אחד אמר, זה 40 שנה שאני עוסק בתלמוד וידעתי שלא ידעתי כאברך מישראל, כי תורת היהודים מעורב בדם היהודים. בכל חמשת חומשי התורה לא תמצא שלושה פסוקים רצופים שלא יוצא מהם דין כלשהו. בכל שלושה פסוקים רצופים יש דין. איסור או היתר. כך מבואר במושב זקנים מבעלי התוספות בראשית מ"ג ז'. הוא אומר, ובכל חומש לא תמצא שלושה פסוקים שאין דין יוצא מהם או איסור או היתר. וכך אמר החסיד, שאי אפשר לכל תורת משה אם לא שיהיו שלושה פסוקים, דרשות של איסור והיתר או דרשה אחרת. והקשה לו הרבה ותרץ הכל. כל מקום שאמר לו, איפה תראה לי פה? תרץ לו. איפה פה? תראה לי. ככה תרץ. תורה לשמה. אדם שמעוניין שכל התורה שילמד תהיה תורה לשמה, בטרם לימודו, יחשוב בליבו שכל מה שילמד עתה, ישתדל לקיים. כך כתב בעל ספר חסידים, סימן תת כמד. אם חושב אדם ללמוד תורה לשמה, כיצד הוא אומר? יחשוב בליבו, כל מה שאלמוד אקיים. וזה ערובה שהתורה תהיה לשמה. וכן כתב הכסף משנה בהלכות תלמוד תורה פרק ג' הלכה י'. אדם שלומד תורה שלא לשמה, ופעם אחת התכוון ללמוד תורה לשמה,
אותו לימוד מועט שלמד לשמה, הופך את כל התורה שלמד לתורה לשמה. כך כתב הגאון רבנו חיים מוולוז'ין בנפש החיים שער ג' פרק ג'. אפילו מי שעסק בתורה כל ימיו שלא לשמה עד זקנה וסבה, נתקדש ונתאר על ידי אותו מועט שכיוון בו לשמה. כמו בתפילות. אדם מתפלל כל ימיו תפילות שלבלה. ופעם אחת הוא תפלל תפילה אחת כמו שצריך, מעלה לו את כל התפילות למעלה. יש דברים כאלה עוד בעניינים נוספים. תורה תמימה. יש ספר תורה תמימה. יש שנמנעים ללמוד בספר תורה תמימה על התורה, ויש אף שמתבטאים עליו ביטויים חריפים. והגאון רבי חיים קניבסקי, מנוחתו עדן, אמר כי כל הרינונים אחריו אינם נכונים, ואפשר ללמוד בספרו. והוא סיפר, בשואה, כל גרמני שניסה להרוג את המחבר, התפגר מיד. ולבסוף הוא נפטר במיטה טבעית. תורשה. חולי הגוף עובר בתורשה מהורים לבניהם, אך חולי הנפש אינו עובר בתורשה. כך כתב על דברי שאול פרשת מטות. יש חולאים שיוכל האדם להוריש לבניו, והיינו אותם שהם מצד מקרה גופו, אבל משהו מצד נפשו אינו מוריש לבניו. עבירות שנעשות מחמת חומר הגוף עוברות בתורשה מהורים לבניהם. אך עבירות התלויות בשכל אינן עוברות בתורשה. כלומר, רק עבירות שקשורות לתכונות ולמידות עוברות בתורשה לילדים, ולא עבירות שנובעות מדעות. כך כתב בעל כלי יקר בבראשית כ"ד ג'. טבע האבות נמשך לבנים דווקא באותן העבירות הבאים מפאת החומר, כאכילה וזימה וכילות וקנאה וכל המידות רעות שהם נתלים בחומר. הנגעים הללו מתפשטים מאבות לבנים בתולדותיהן כיוצא בהם. אבל עבודה זרה, דבר התלוי בשכלו של אדם, אינו מתפשט מאבות לבנים. תחזית מזג האוויר. מזג האוויר שיהיה בשעה שחל זמן המולד, אותו מזג האוויר יהיה במשך החודש. כך כתב על בני יששכר בראש חודש מאמר א' קידוש החודש. דהנה הוראת החודש, יורה המולד של הלבנה, באיזה כוכב ובאיזה מזל יראה המולד, כן יהיו ימי החודש. או חם ולח, או קר ויבש וכיוצא. תחרויות. על העוסקים בשעשועי בעלי חיים, כגון צד חיות בעזרת כלבי ציד, מתבטא הרמו בדרכי משה אור החיים שתז, סעיף ב', ואינו זוכה לשמחת לוויתן. אם הוא לא זוכה רק לשמחה או לא לעולם הבא,
צריך לברר. המהרי ברונו, בשוט סימן עין א', נשאל על ידי סוחרי סוסים, האם מותר להם להשתתף במרוצי הסוסים הנערכים במדינות רבות? השיב, מותר לעשות זאת רק אם המטרה היא ללמוד מלאכת אומנות הרצת הסוסים, או כדי לבחון בריאותם. אבל תחרויות של כסף וכל הדברים עשו. כל מילה שאדם מוציא מפיו נשאר רשומה בחלל העולם לנצח נצחים. כלומר, בעת אמירת תיבה כלשהי, נפער חלל בתוך האוויר בצורת אותה תיבה. כך כתב המלבים בספרו ארץ חמדה, פרשת לך לך. בקיצור, שום דיבור של אדם בעולם אינו נעדר, קיים לנצח. כל הדיבורים האלה, כל הדיבורים נשארים לנצח. עכשיו אני מדבר פה באליהו בארצות הברית, באילן, בשי, מי יחיה? בצמח, שומעים אותי. איך הם שומעים אותי? אני מוציא מילה, כהרף עין היא נמצאת בכל העולמות כולם. יש תדרים שמוליכים אותם. צריך רק אנטנה שתקלוט. איך הגעתי לשם עכשיו הם שומעים אותי? לייב, שומעים לייב. איך? לא רק זה. המדענים, היום אני כבר לא יודע אם לקרוא להם בשמם ככה. סוחרי המדע, כן, סוחרים במדע. אומרים שהם שומעים קולות מהעבר שחוזרים. והם זיהו את צ'רצ'יל, וזיהו זה, וכל מיני אישים מפורסמים ששומעים את הקולות שלהם, חוזרים. לקרוא על זה בגוגל. מורי גוגל. וגם הבבואה שלי עכשיו, שאני עושה ככה, הם רואים אותי מארצות הברית שאני עושה עכשיו ככה. אז זאת אומרת, גם הבבואה שלי מקרינה לכל העולמות כולם. וצריך רק שם הקליטה, ורואים בדיוק מה אני עושה פה. איך זה הגיע לשם? אז כשאומרים לנו שכל תיבה שהוצאת מהפה, רשומה נשאר בחלל העולם לנצח. אז תבין במה מדברים. יש בתורה תיבה אחת שהיא בת אות אחת בלבד. אם אתם יודעים, 200 שקל. יש בתורה תיבה אחת, כן? נכון, הרוויח 200 שקלים. ברוך אומר ועושה, תקבל על המקום, בבקשה בוא תיקח 200 שקלים. התיבה נמצאת בספר דברים, פרשת האזינו למד בית בא בפסוק, לשם תגמלו זאת. לאדוני תגמלו זאת. כמו שכתב האבן עזרא בספר מאזניים בשם רבי שמואל הנגיד, שנתברר אצלנו שהאות ה' הזו היא תיבה נקראת. תינוק
עד לדת יצחק. כל הילודים נולדו גדולים. ומיד לאחר לידתם הם היו מסוגלים ללכת. כתוב במדרש שהתינוקות היו יוצאים מרחם אמם עם הטבור, והאמא הייתה שולחת אותם להביא את המספריים או את הסכין או את האבן הצור לחתוך את הטבור, והיו מביאים חותכים והולכים ישר לשחק. והיו יודעים לדבר כבר ישר שהם יצאו. כל זה היה עד יצחק. יצחק אבינו. עד לדת יצחק כל הילודים נולדו גדולים. ומיד לאחר לידתם הם היו מסוגלים ללכת. מי שקשה לו להאמין כי הוא טמבל. אז צריך לראות. כשהפרה יולדת, מה קורה ישר? עושה ככה, דרין דרין דרין, ומתחיל ללכת. פיל, פילה יולדת, ישר, הפילון, דרין דרין דרין, מתחיל ללכת. ככה היו גם בני אדם. עד יצחק. הראשון שנולד קטן והוצרך לעריסה היה יצחק אבינו. ועוג לגלג עליו, וזה אצבעוני אמר. במדרש על זה דברים יפים. וזה מופיע במדרש רבה בראשית למדבב א', בנון ג' י'. כשתינוק יוצא לאוויר העולם, הוא יוצא באופן פתאומי מחושך מוחלט לאור גדול. הפער הגדול והפתאומי גורם לתינוק לבכות. הבכייה הזו מסלקת את הלחות מן העיניים ומאפשרת לו ראייה תקינה. אמנם הוא עוד לא רואה. ממש, אבל היא תאפשר לו ראיית כל. כך מבואר בספר צמח השם לצבי, בפרשת שמות. תינוק הנולד בוכה על ידי צער האור שבא מחושך לאור. על ידי הבכייה נדחים הלחות מן המוחים ומן העיניים, ויוכל אחר כך לראות באור. באלמלא הבכייה, לא היה יכול לראות אחר זה באור. זה מה שמאפשר לו לאחר מכן לראות אחר כך באור. כידוע, אם בן אדם יוצא ממערה שהיה בחושך, נגיד הרבה זמן, בבת אחת לשמש, הוא יכול לעבור על המקום. אז זה פחות או יותר הפרינציפ. תיקון חצות. הרוצה לראות את ירושלים בבניינה, יהיה מצר ודואג על חורבן בית המקדש. אם יעשה כן, גם אם יגיע זמנו להיפטר מן העולם, הרי שלפני שיבנה בית המקדש השלישי, הוא יקום לתחייה ויראה בטובתן של ישראל ובניין בית המקדש. כדאי. מומלץ. כך מובא בתענית למד בית בריטווה ראש השנה תז בית פשוט הרדבז אלה ג' סימן אלף סט בבתרמד ובמגדל דוד דף פי ג' אל. כל ההשמדות הגדולות והנוראות שהיו בכל מקומות פזורנו, הסיבה הקרובה לכך היא מפני שלא מתאבלים על ירושלים כראוי. כך מבואר בסידור היעבץ
בהלכות תשעה באב. זאת אומרת, כל ההשמדות הגדולות, הנוראות, שהיו פוגרומים, רציחות, שואה, הכל, על מה? הסיבה הקרובה לכך, מפני שאין מתאבלים על ירושלים כראות. יכול להיות שמתאבלים, אבל לא כראות. הנקודה היא להתאבל כראוי. לא להגיד טקסטים. להתאבל כמו אדם שמתאבל על אביו ועל אמו. קבלה אמיתית היא בידי. כל מי שבליבו תדיר צער על גלות השכינה, זוכה לכתר תורה. כך מבואר בספר קו הישר, פרק צדי ג'. כל מי שעוסק בתורה אחר חצות לילה, ולאחר מכן שופך ליבו בדמעה ותפילה בכוונת הלב, כל אשר ישאל באותה שעה מהשם יקוים ברצון. הנה, יש לכם עצה לקבלת התפילות. כי אין לך עת רצון גדול יותר מזה. לומד תורה, ואחר כך שופך, לומד תורה בחצות לילה, ואחרי חצות לילה, ושופך ליבו בדמעה ותפילה בכוונת הלב, כל אשר ישאל מהשם באותה שעה יקוים ברצון. כך מבואר בעל שך הקדוש, בביאורו למגילת איכה ב' יוטט. אדם שפגם בעיניו, מה התיקון? שיבכה על חורבן בית המקדש, פלגי מים ירדו עיניו, ובזה יזכה לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. כך כתב בעל פלא יועץ בערך ראייה. תכונות. אדם בעל תכונות רעות ומידות מושחתות, תוך 40 יום הוא יכול להיות כבריאה חדשה. כך מבואר בצטיל קטן, נועם אלימלך, תזן. מי שנולד בטבע של עקשנות, ישבר את טבעו 40 יום רצופים. דיינו, למשל, יתרצה לכל שואל ומבקש. וכן מי שטבעו עצל, ירגיל עצמו 40 יום לעשות כל דבר בזריזות. וכן מי שטבעו לא מתמיד בלימודו, ירגיל עצמו 40 יום וילמד יותר מהרגלו. ומשם בילך, מן השמיים יעזרו להיות מוסיף והולך בשבירת המידות הרעות עד תומה. כמו כן כתב בעל אך פרי לתבועה, שבימי ילדותו של המחבר, הבטא נפשו לבוא בסוד האמת ולדעת בחוכמת הקבלה, אבל לא עלתה בידו. עד שמצא כתוב בספר שבמשך 40 יום יכול אדם להיות כבריאה חדשה. ונהג בעצמו כן, פרש מכל הנעת עולם הזה כל משך 40 יום. בסוף 40 יום, בליל שבת קודש, נחלש מאוד, בחטפת תושינה, וכחצות לילה נתעורר משינתו ממש כבריאה חדשה. ומאז והלאה, ויגבה לבו בדרכי השם, והיה הולך וגדל ובא בסוד השם. נו, מי יכול להגיד עכשיו שהוא לא יכול להיות כבריאה חדשה? כל תכונה רעה
גורמת נזק לאחד מעברי האדם שהולך ומתפתח ברבות השנים עד אשר נהפך למום מוחשי. אז המומים המוחשיים מתחילים מהתכונות הרעות שלא הפכת עצמך לבריאה חדשה. במשך השנים זה מתפתח עד שהופך להיות מום ממש בגוף. חכמים זיכרונם לברכה ידעו להבחין על פי מראה הפנים מה התכונה הרעה הנמצאת באדם ואיזה מום עתיד להתפתח ממנה. כך כתב הכלי יקר, פרשת אמור כף א' י' ז'. אדם שרואה דבר רע בחברו, אות וסימן שדבר רע זה נמצא בו בעצמו. אדם שרואה דבר רע בחברו, זאת אומרת, תראו לו מן השמיים, דבר רע בחברו בשביל לעורר אותו, זה עוד בסימן, דבר רע נמצא בעצמך. כך מבואר בספר דרך פיקודיך, מצוות לא תעשה אותי. וזה בשם הבעל שם טוב, כל מה שאדם רואה בחברו, סימן הוא לעצמו שיש בו חסרון זה. כי האדם בבחינת מראה מלוטשת שקורין שפיגל. אם תרצה לעמוד על טיבו של אדם מסוים ולדעת לאן ניבו נוטה, מציע לך בעל ספר חסידים סימן רש צדיק א'. אם תרצה להכיר אדם מהו, במה שהוא מדבר תדיר בו, הוא חפצו. ואם תחפוץ לדעת מה בלב זה ומה בלב זה, שים לפניהם מיני ספרים, ומה שיסתכל ומעיין בו יותר, אותו לבו חפץ. אז ככה אתה יכול לזהות את האנשים. יש אנשים מדברים רק על כסף, אז מה מעניין אותם עסקים? יש אנשים קונים עיתון רק בשביל הספורט. ראו, הולך יש על הספורט, מה מעניין אותו הספורט? יש אנשים ככה, לפי מה שהם קוראים, לפי מה שהם מדברים, אתה יכול להבין עם מי אתה מדבר, מי נמצא לפניך. למי דומים הבנים בתכונות נפשם? לאב או להם? כותב רבי צדוק מלובלין בצדקת הצדיק סמך ג' כי הבנים בדרך כלל דומים לאמא, ואילו הבנות דומות לאבא. אני לפחות יכול להגיד שאני דומה לאמא בתכונות ובדרך. יותר מאבא. מה הסיבה לכך? כי כשהאיש מזריע תחילה יוצאת נקבה, ואילו כאשר האישה מזרעה תחילה יצא זכר, כמו שמבואר במסכת נידה למד א' א'. טבעים ותכונות של אדם משתנים עד לבלתי היכר כל 10 שנים משנות חייו. כך כתב הרמב"ן במדבר ח' כ"ד. כל אדם נותן ליבו בעשרותיו, כי השתנו בהם הטבעים, וידע בהגיעו ל-20 או ל-30, כי ידעו בו שכניו וקרוביו ואביו ואמו וילדיו יודיעוהו. אבל בהגיעו ל-25 לא ירגיש בו כל כך. מה קרה? השתנית. אנשים מרגישים שבן אדם משתנה, זה לא אותו בן אדם. משהו השתנה בך, תגיד לי, מה השתנה בך? לעומתו יש סוברים, לעומת הרמב"ן,
יש סוברים שאדם משנה תכונותיו וטבעיו פעם בשבע שנים. כך כתב בעל ישועות חוכמה. כל אדם בכל שבע שנים, כל ימי חיה משנה טבעו, ובאותה שנה יש סכנה בכל עסקיו. נגיד יש אדם היה אוהב דברים מסוימים, ופתאום אחרי תקופה מסוימת, שנים מסוימות, הוא כבר לא אוהב אותם. הוא היה נוהג בדברים מסוימים, ומאז הוא הפסיק. אני כבר לא מחובר לזה, לא נכון. יש חלופות בתכונות ובטבעים. אחת ל-70 שנה, גופם, טבעם ומזגם של ברואי עולם משתנה. המחלות והתרופות הגופניות משתנות. היום רואים, החיסונים הפכו לחיסולים. והמחלות והתרופות הנפשיות משתנות. פעם לא היה ריטלין, פעם לא היה זה, פעם לא זה. כל פעם משתנה. דפוסי ההתנהגות משתנים. תראו את הצניעות שהיה לפני 70 שנה בכל העולם, ותראו איך היום. כל דפוסי ההתנהגות השתנו. וסגנון החיים השתנה. היום הכל אינסטנט, הכל זה, לא עושים זה. כך מבואר בספר אור יצחק בהקדמה. שמעתי מחכמי הפילוסופים שבכל 70 שנה משתנה הטבע ומזג של האדם בהשתנות האווירים, וזה מורה על מזג וטבע הנפש. ידוע שהאקלים משפיע על האדם, על מבנה גופו, על צבע עורו, על עיניו, כמו הסינים, על הגולגולת וכו'. אז שינוי במזג האוויר גורם לשינוי. למה פה יותר עצבנים? כי חם. למה באנגליה יותר ברדים? כי קר. מזג האוויר משנה גם בטבעים של האדם, בתכונות, במידות. תלמוד בבלי, למרות שמר בר רב אשה היה בבבל בעת שערך את התלמוד, מכל מקום נחשב שהתלמוד נערך בארץ ישראל. כי בעת שסידר את הש"ס, ישב מר בר רב אשה בין שני הרים, והיה משביע את ענני הכבוד, ובאו ארבעה עננים וקיפוהו, ואחר כך השביע שיבוא אוויר ארץ ישראל לשם, ורק אחר כך סידר שם את הש"ס תלמוד בבלי. כך מבואר בספר פתגמין קדישין. אתם שומעים איזה כוח? להשביע עננים שיבואו, להשביע את האוויר מארץ ישראל לבוא. והוא ערך לנו את התלמוד. כתוב שרב אשה ורב מינה סידרו לנו את התלמוד וכולי. אנחנו אומרים רב אשה, התימנים. אחרים אומרים רב אשי. אבל בספר הליכות עולם של מרן בית יוסף, אז הוא נותן רמז. עד אבוא אל מקדשי אל אבינה לאחריתה. עד אבוא אל מקדשי רב אשה, אבינה רבינה. עד אבוא אל מקדשי אל אבינה לאחריתה. אז שם מבואר שקוראים בשמותם כך. בכל התלמוד
כמה פרקים יש 200 שקלים? אתה מתאמץ כאילו אתה יודע. כמעט 524 כמניין תלמוד בבלי. ראית עוד אחד היה 200 שקל. בכל התלמוד יש 524 פרקים. כמניין תלמוד בבלי. עד כאן המשך יבוא.